יאו, מבחינתי מבחינתי חי כמו אני, אבל אני הבוס לעצמי. אז מה אם אין לי כסף בעולם של עבדים? סיימתי לקבל פקודות, או בגובה העיניים או לוקצות האצבעות. מבחינתי חי כמו אני, אבל אני הבוס לעצמי. אז מה אם אין לי כסף בעולם של עבדים? סיימתי לקבל פקודות, או בגובה העיניים או לוקצות האצבעות. מבחינתי חי כמו אני, אבל אני הבוס לעצמי. אז מה אם אין לי כסף בעולם של עבדים? סיימתי לקבל פקודות, או בגובה העיניים או לוקצות האצבעות. מבחינתי אסע בהשלכות, אין אצלי כבר לרצות. גם אם עושה טעויות, לא עובר על עבירות. אתה זה אתה, אני זה אני, אל תספיד אותי, כי מבחינתי לא מעניין אותי. אני או עשיר ואני רוצה שיזכרו אותי בדיוק כמותי. 7 מיליארד אדם ואף אחד לא אני, אז מי אתה שתחלק פקודות לאנשים? מבחינתי חי כמו אני, אבל אני הבוס לעצמי. אז מה אם אין לי כסף בעולם של עבדים? סיימתי לקבל פקודות, או בגובה העיניים או לוקצות האצבעות. מבחינתי חי כמו אני, אבל אני הבוס לעצמי. אז מה אם אין לי כסף בעולם של עבדים? סיימתי לקבל פקודות, או בגובה העיניים או לוקצות האצבעות. מבחינתי אסבול טיפה, אשיג הרבה, עדיף מאש שחלומות שבקצה. אחד עצוב כי הוא הלך בדרך של ההוא, השני שמח גם אם הוא נפל ובום. בא אליי פעם מישהו קרוב, חווה את ההפוכות אבל סיפר לי סוד: להקשיב ללב, לא לאף אחד אחר, לא לקבל יותר פקודות מהסמגד או מחבר. לא הבנתי אם זה האמת, אז לא, אני לא הקשבתי, ובלי לשים לב נמחק מדף, אני רק התבודדתי. ושתבין זה לא נוגד את הפואנטה, ומבחינתי אני שרוט, אוהב את הפלאפה. מבחינתי חי כמו אני, אבל אני הבוס לעצמי. אז מה אם אין לי כסף בעולם של עבדים? סיימתי לקבל פקודות, או בגובה העיניים או לוקצות האצבעות. מבחינתי חי כמו אני, אבל אני הבוס לעצמי. אז מה אם אין לי כסף בעולם של עבדים? סיימתי לקבל פקודות, או בגובה העיניים או לוקצות האצבעות. מבחינתי חי כמו אני, אבל אני הבוס לעצמי. אז מה אם אין לי כסף בעולם של עבדים? סיימתי לקבל פקודות. מי שחי לו כמו רוצה הוא מת מת מת, וזה רק כי הוא מכחיש את האמת מת מת. מצידי לחרות את זה עם את זה צובט רק שיפסק החט חט חט. למדתי לפי חוקי הפייק פייק פייק, לא מחובר ופוטנציאל איזה מופת.